כן. אני רואה את החיים בתור משחק, אבל אני לא מרגיש אותם בתור משחק. איך אני יכול להרגיש יותר את החיים בתור משחק? איך אתה יכול להרגיש יותר את החיים בתור משחק? בשורה התחתונה, השאלה שלך היא, איך אתה יכול להרגיש יותר שהחיים זה משחק? אוקיי, זה שני דברים. אחד, להבין שהם משחק. שתיים, להרגיש את מה שאתה מבין. נכון? תעזור לזה, משמע. מה, אבל אתה תסביר? אני אסביר. כל דבר ראשון, להבין שהם משחק בוודאות. דבר שני... לא, אני לא אמרתי לה בוודאות. להבין שהם משחק. שהם משחק? שהם משחק. אבל אם זה לא בוודאות, אז איך... טוב, השני זה להרגיש את מה שאני אומר. יפה, בדיוק. עכשיו, באיזה שלב נתקעת? בשלב של להבין שהם משחק, או בשלב של להרגיש את מה שאתה מבין? זה שהם משחק, זה יכול להיות ודאי, כי זה שבסוף הכל נגמר, ואין לזה משמעות. אתה בטוח שהכל נגמר? לא, אבל נניח, נו. באופן יחסי הכל נגמר. אז זה אומר בוודאות שזה משחק. אוקיי. אני פחות או יותר... לא, אני די משוכנע... לא, אני משוכנע שזה משחק. אז? אז... אני בתהליך של גם וגם. מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את הדברים שגורמים לך לחשוב שהחיים משחק, לחשוב, פשוט לחזור עליהם כל הזמן. לחזור עליהם. ולקחת אותם, ועם המחשבות האלה שמסבירות לך למה החיים משחק, לנטרל את המחשבות שאומרות לך שהחיים לא משחק. לדוגמה, נגיד, אמרת שבסוף מתים וזה, נניח? כן. אוקיי. עכשיו, נגיד, מי שאומר אתך, נגיד שהיא לא רוצה אותך, אתה לא חווה את זה כמשחק, נכון? לא. יפה. אז כשאתה רואה מישהי, תגיד, ואתה נגיד מרגיש שאתה רוצה אותה, תגיד לעצמך, מה זה משנה שאני רוצה אותה? בסוף מתים. ואם אני אהיית וזה וזה וזה, בסוף נמות. כל הזמן תחזור על זה. זה לא מוריד את ה... זה אמור להוריד את הרגשות שלי. כן. אם כל פעם שבא לך מחשבה, אני רוצה אותה, תגיד, בשביל מה אני צריך אותה, אני עוד מעט מת. לא, איזה עוד דרכים יש לדעת שזה משחק חוץ מזה שאני אמור? אתה אמרת את זה, לא אני. אני יודע, אבל איזה עוד דרכים יש? יפה, עוד דרכים. קודם כל יש לך בספר הצלחה וחיים טובים, כמה פרקים על זה. חיים במשחק? כן, יש. ונגיד... עכשיו, בגדול, השאלה, מה ההגדרה של משחק? רק זה שזה... שזה רק למטרות שעשווה. מה הופך דבר למשחק? שזה רק למטרות שעשווה. משחק זה משהו שהוא לא באמת משנה. אוקיי, ככל שאתה תבין יותר שזה לא באמת משנה, ככה אתה תבין שזה שאומרים שזה משנה זה רק משחק. ואם יש לי אותו... מה הבנת? אם יש לי אם אני אבין שזה לא משנה, אז אני אבין שזה משחק. מה המשחק? מה המשחק? החיים. הכן משנה הוא משחק. הלא משנה זה משחק. למה? אם אתה תצליח לראות שזה לא משנה, אז הכן משנה יהפוך להיות משחק. כן משנה. אם אני צריך להבין שזה לא משנה. אוקיי. ואם אני חושב שהרגשות שלי זה כן משנה? אז תשאל את עצמך, למה זה משנה? כי זה רגשות, לא משחק. אז מה? אז מה? אז מה? מה זה משנה מה אתה מרגיש? אי אפשר להתעלם מהרגש. אתה צודק, החיים עבור משחק. אתה צודק, אם זאת האמת וזה מוחלט, אתה בטוח, כן, 100%, כן, לא, לא, זה לא משחק. אפשר להתעלם מהרגשות? כן. תגיד לי, אפשר? אפשר.
אפשר להבין מה הרגשת? אפשר. אני לא יודע איך מעלים את הרגשת. לוקחים רגש, שואלים למה אני מרגיש את זה. אני חייב להרגיש את זה. אם אני לא יודעת לשמוע. אז אתה סובל. תקשיב, אתה צריך להתאמץ. לא ככה, אתה יודע, לשבת ככה עם כפכפים וזה, אתה צריך לבוא מסודר, להתחיל להתאמץ, להזיע, להתאמץ, לשבור את הראש. לא ככה, תשאר ככה. לא, אבל מה החוויה הסופית? אם היה לך רגש, היית מחליט שאתה לא רוצה להרגיש אותו, היית יושב יום ולילה, היית אומר, אין, אני לא ממשיך את החיים עד שאני נפטר מהרגש הזה. היית עושה יום ולילה עד שהיית נפטר מהרגש הזה. אבל אתה לא נחוש כל כך, אתה עוד מחפש באיזה דרך ללכת. לא מאמין. אם חלך בדרך הזאת, אתה אומר לו, אני אלך בדרך השנייה. טוב, אז לך בשנייה, לא, אבל יש את הדרך הזאת. זהו. אוקיי. האם יש אפשרות להפסיק לשחק? כן. איך עושים? לא, רגע, איך זה מרגיש? זה לא מרגיש, נגמר המשחק. נגמר המשחק? אוקיי, איך עושים את זה? אתה רוצה לסיים את המשחק? לא. אם תרצה, המשחק מבוסס על הנחות יסוד, על החוקים. אם לא תקבל את החוקים, לא יהיה משחק. המשחק מבוסס על החוקים שאומרים שאתה צריך להבדיל בין יש לאין. אם לא תבדיל בין יש לאין, אין משחק.